זה דבר דחפו. קח את המכתב הזה, תלך לבעל למפעל התעשייה של הלבנים, תמסור את המכתב הזה. הרב לא יודע, מה כתוב בפנים? מאיפה? זה פתאומו. אמר, לא, זה דבר סודי שאני יכול גם לך לא אספר. קח את זה, תמסור את זה לבעל המפעל. הרב, לפי תומו, מה יעשה? בסף של המלך, יש לו מרכבה, מרכבה עלורה, ורוצה לנסוע. בא המשרת אמר לו, אדוני, אתה רוצה שאני אדבר אותך? שם אעזור לך? כן, תבוא. טוב, תבוא. יושב בתוך המרכבה, והם נוסעים. ואתה באמצע הדרך, עומד יהודי אחד, ועושה ככה ביד שלו. אמר הרס"ר לרכב, תעצור, אולי מה רוצה? מה אתה רוצה חביבי? אדוני השר, סלח לי, אני נולד לי בן, והיום זה השמיני שלו, צריך למול אותו. הכנתי מועד, ואתמול הלילה הודיע לי שהוא לא יכול לבוא, הוא חולה, לא מרגיש טוב. אז מה אני אעשה? מותר לי להשאיר את הילד הזה שלא אמרו לו, כתוב בשמיני כמו בשר לא טוב, אבל אני יודע שכבודו מועד טוב, עשה מחסד. תבוא תעשה לי את הברית מילה. אמר לו, אבל אני שלוח מהמלך, יש לי דבר דחוף. אמר לו, אדוני, מה זה דחוף? מלך קודש ברוך הוא, יש לך גדול מהמלך שלך. מה אתה חייד? טוב, נעשה בזה, למה תלך? תלך לשלום. טוב, חשב עליו, טוב, אחר שעה, מה יכול להיות? אבל כמה המשרת הזה? אמר לו, אדוני השר, אתה הולך עכשיו ברית מילה, והמלך אמר לך שזה דחוף. תן את המכתב בידי, ואני אמסור אותו. טוב, קח חביבי, קח חביבי. איך במרכבה שלי, תסתע ותסור את זה. תעוד אותו. הרב, עשה ברית מילה, ושם כולם יהודים, אוהבים אותו. אדונינו השר, מה, עד שבאת פה ותלך לנו? תעשה סעודת מצווה, סעודה של ברית מילה. רבנה, יש לי שלוח מהמלך. מה זה מלך? תספר את הדברים על השולחן, דברי תורה, אוהבים אותך. זה יכול לסלב להם. עשינו את הידיים, וישב לאכול יחד איתם. ואחר כך, הוא אומר להם דברי תורה, מתענגים. הוא חשב בזה חצי שעה. אבל דבריו היו כל כך מתוקים בדבש. אמרו לו, לא, אנחנו לא מסכימים, כבר סיים, לא מסכימים. תגיד לנו עוד. אני מהר, מה מהר? תגיד לנו דברי תורה. עכשיו, כתוב שעתיים זעבו בו. הוא חשב שזה לא שעת סעודה אחד, שהוא ילך. אבל תפסו אותו, מה לעשות? אחרי שהוא גמר, היה כבר סמוך לערב. כבר סמוך לערב. לקח מרכבה אחת, אחרת, מרכבה שנתת אותה ביד המשרת. לקח אותה ונסע לשם. הגיע לשם, שואל, היה פה המשרת שלי נמסור מכתב? בעל התעשייה אומר לו, אדוני השר, כמו שכתוב עשינו. מה עשיתם? וכתוב יהיה שמה, מיד שימסור לידכם את המכתב הזה, תקחו אותו, שימו אותו בתוך התנור. וככה עשינו, שרפנו אותו. תראה, עכשיו אפר, לא שעה שום דבר. אבל הוא התוודע לזה ששנו אותו בתוך התנור, בחר ואמר שהוא השם מגיע לו הדבר הזה, כי היה גונב את התיקים הסודיים שלך, והיה מוסר אותם לשר החוץ. ועשיתי, מה אנתי בשלח אותי? לכן מגיע לי הדבר הזה. לקחנו אותו, לקחנו, שרפנו אותו. הרב כל כך זעזע. כלומר, היה צבוי לו הדבר הזה. אם לא היה הולך לברית מילה וכל הדברים האלה, היו שרפים אותו. זעזע. טוב, לקח אנדר כמה יום להם, אמרנו כלום, הלך לבית שלו בצער גדול. מצד הצמיח לקודש ברוך הוא, יחיה אותו. בזכות המצווה הזו יחיה אותו. אם לא היה נשרף. מצד שני, מסתער על
ממשלת הזה, תדפו אותו. אפילו שאמרו לו שהוא עשה לא טוב, היה מועד וככה, אפילו אחי יהיה מסער עליו. ממחרת, המלך שולח שואל, הצאר נוסע בביתו? כן, נוסע בביתו. איך זה? איך נוסע בביתו? שנחקר אותו, תבוא אליי. אמא, תגיד, אתה מסעת את המכתב שלי? כן, אבל אדוני המלך, כך היה מעשה. היה יהודי אחד שהיה לא עשה ברית מילה לבן שלו, ואנחנו אצלנו מצווה חשובה מאוד לעשות ברית מילה, ולכן הייתי מוכרח לשלוח את השליח שלי, את המשרת, ואני הלכתי לעשות את המצווה כמו שהשם צווה אותנו, ושלחתי את המשרת. ומה נהיה? שתדפו את המשרת כמו שכתבת במכתב. אמר לו, ולמה היית מספר את הסודות שלי לשר החוץ? אדוני המלך, אתה ידעתם מה שחשבת עליי. איך תחשב עליי ככה? מילה אחת אני לא עשיתי בפה שלי. זה המשרת, בשעה שתדפו אותו, התוודה שהוא היה גונב את המסמכים שלי, סודיים, והיה מוסר אותם לשר החוץ. לא היו דברים מעולם. מעולם מדברתי איתו, אני עסק איתו, בקטן. פעם שמענו את זה, זה מה שאני חושב, אני אבוא לסציום בסדר. זה השותף של הרבי אליהו. זה מדרב עובד איתו גם כן, עושה חייל, גם הוא עושה חייל גדול מאוד. הוא בא בזמנו עם השחקנים של הכדורגל ועושה להם שיעורי תורה, דבר נפלא. הרב, שאלה אחרונה. איזה כדורגל, שהיו הדים, אני מדבר איתם שהיו הדים, אתה בשבילך, אתה יכול לעצמך, די, אני לא מספק לך, אבל אני רוצה שתדבר על משחקי כדורגל, שיגדילו תורה וידירה, זה תקון בשביל העמוד של הכדורגל, אז כדורגל.